Hold on to me as we go, as we roll down this unfamiliar road. And although this wave is stringing us along, והוא ניסטרים שינתה לי את החיים בצורה מדהימה. זה אחד מהשינויים הכי גדולים בחיים שלי. אחרי יוניסים אני עליתי במדרגה מאוד ענקית. יוניסטרים מגשר על פני הרבה מאוד פערים שקיימים היום בחברה הישראלית. אני אוהב את השילוב הזה של מנהיגות, קהילה ויזמות. גיליתי בעצמי שאני אישה חזקה, אישה מנהיגה. שאני אלך ועשה משהו, אני אשנה משהו בקהילה, אני אשנה משהו בעתיד שלי. זה לתת להם באמת את המיומנויות לחיים. התהליך הזה שמשך 3 שנים קורא את הגדילה, את הביטחון העצמי, את הנינוחות שלהם. רואים שלאט לאט הם משתנים והצורת מחשבה שלהם גם מתקדמת. לא הייתי כל כך מדבר ולא היה לי ביטחון עצמי, אבל אחרי שאני נכנסתי לאינדוסטרים, אז אני טסתי. סיפוק גדול בשבילי ובשביל הילדים. לראות את ההתפתחות שלהם ולאיזה תוצאות שאתה יכול להגיע איתם, זה דבר שהוא בהחלט גורם להתרגשות גדולה, גם מצידם, אבל גם אצלי. ההזדמנות לנסות לחבר, להכיר, לאפשר לנוער שאין לו הרבה הזדמנויות לאינטראקציה, שלא לוקחים את ההזדמנות הזאת כמובנת מאליה, זה לא משהו שכל אחד זוכר. יש לי עכשיו את הרצון לבוא ולתרום הלאה, אם זה לקהילה ואם זה בתוך יוניסטרים. לי זה נותן סיפוק מאוד גדול, שאני יכולה לקחת חלק בדבר כזה. ואני להיות חלק מזה, זה מאוד מרגש אותי. נותנים לך להרגיש שיש מישהו שמאמין בך, ורוצה לקדם אותך לקדימה, לעתיד טוב יותר, למשהו שהוא אף פעם לא חלמתי עליו אפילו. מגיע להם להגשים חלומות. בכלל, להעיז לחלום. מה שמחכה לנו זה הילדים האלה. אלה העתיד שלנו.